אתם פעם תותח ורוד? אני עומד לגלות לכם סוד ולהראות לכם למה לקחו כלי מלחמה מסוכן וצבעו אותו בוורוד. שאלנו איש מבני הקיבוץ הזה, אבל אף אחד לא ידע להגיד לנו למה, עד שפגשנו את קרין. אני נמצא עכשיו בקיבוץ מיוחד מאוד, מבוא חמה, הקיבוץ שמאחוריו עולה החמה. יש פה טבע עוצמתי, חיי קהילה, חקלאות, אוויר צח, מה לא? במבוא חמה מספרים שאת התותח הזה מצאו כקילומטר מדרום לקיבוץ. אבל מה שגילו, שהתותח הזה לא שייך לכאן, ובכלל לא לישראל. כנראה שהוא שימש את קו ההגנה של דמשק. גררו אותו לכאן ובמשך שנים הוא עמד מחוץ לקיבוץ. עד שמישהו החליט להכניס אותו לתוך הקיבוץ, ולהציב אותו שפניו אל מול הכנרת. וכך הוא עמד לו, עד שבוקר אחד הקיבוץ התעורר וגילה שהוא נצבע בוורוד. איך זה קרה? במהלך הלילה יצאו קרין, אחותה ועוד חבר וצבעו את התותח בוורוד. אני קרין שביט ואנחנו צבענו את התותח כך כדי להילחם על עתיד ורוד. ומה עשו להן על זה? לדבריה, חברי הקיבוץ שמחו לראות את התותח צבוע בוורוד, כי במקום לקשר את רמת הגולן למלחמות העבר, עכשיו אפשר לקשר אותה לעתיד ורוד. ואם גם אתם רוצים להיות חלק מהעתיד הוורוד הזה, מלאו את השאלון באינסטו שלי. וזו הייתה דקה על הגולן. נתראה בסרטון הבא.